שלום רב, פניתם אלינו בנוגע לשיקום והשמדת עובש, ותודה רבה על כך. אנו מניחים שנמאס לכם להריח ולסבול עובש, ואכן זו התמחותנו. כדי להכין לכם הצעה אטרקטיבית, אנו צריכים לראות את היקף העבודה. בבקשה תצלמו לנו סרטון בווידאו. ציינו את שמכם ועיר מגוריכם. צלמו את החלל בו יש עובש, תנסו להעריך את גודל האזור הנגוע במטר מרובע. ספרו לנו כמה שיותר פרטים על מתי העובש מופיע, האם הייתה נזילה, האם זה קורה בחורף או בקיץ, האם בוצע טיפול כלשהו בעבר, ואם כן איזה. חפשו ודווחו גם האם יש סימנים של עובש או נזק לחפצים וציוד בבית. בדקו את המזגנים, בחדר הנגוע וגם בחדרים אחרים. עובש עשוי לנדוד מחדר לחדר. פיתחו את תריסי המזגן והציצו פנימה עם פנס. צלמו לנו ושלחו את הסרטון בוואטסאפ. לחצו על האייקון, ייפתח לכם ונוכל לחזור אליכם להערכת היקף העבודה והצעת מחיר מדויקת. תודה ובהצלחה רענן.